ספידה. מה קורה משפחת הרסו, וגם עם הנסיכה הראשית? באנו למדוד אותי ולבחור לי בגד ליום הולדת. לבית משפחת הרסו ולממלכת הנסיכות של צליל שקד. נראה לי הילדה נעלמה כבר. ילדה כבר על הארמון שלנו. הכנות ליום הולדת 8 של אמושקית התחילו. אמוש, צליל הולכת להביא לך עכשיו כמה דגמים שהיא עיצבה, לבחור מתוכם בגד, וכל בגד שתמדדי זה בהתאמה אישית. חצאית מהממת. פפיון מאחורה. איזה יופי. ויש לה כזה מלמלות בכתפיים. רוצה לנסות? יאללה. החלטתי אם אני רוצה את זה או משהו אחר. אין בעיה, תמדדי ותנסי. אני מעדיפה לא להגיד עכשיו את הצבע, כי אם אני ארצה משהו אחר. צודקת, תחליטי בסוף. זה מושי עכשיו הולכת לנסות עוד דגם. בהצלחה. ביי. ביי. ומושי ניסתה עוד סמלה. וואו, אמושי ממש ממש יפה, את יודעת? שזה קצר ככה מקדימה וארוך מאחורה. אין דבר כזה יותר מדי פפיוני. בדיוק. אמה, את נסיכה מהאגדות שאין לתאר בכלל. הנה אמושי מדדה עוד סמלה מהממת. וואו, ממש נסיכותים, הפנינים. אמוש, את ממש אמו מרי אנטואנט. מרי אנטואנט, את עולה למגדל? אוי, נסיך, תציל אותי בבקשה. אני כלואה פה. ולצליל יש גם נעליים מושלמות לנסיכות. סינדרלה, מצאת את הנעל שלך? טוב, אז נבחרה הסמלה. לא לך. אתם צריכים לחכות למסיבת היום הולדת שלי בשביל לדעת מה נבחר. אמוש קיבלה הפתעות, זה מוצרי טיפוח לנערות. תראי איזה כתר מהמם. תראי, רשום עליו Happy Birthday ליום הולדת. ויש פה גם את הנעליים שאמוש בחרה. עוד הפתעה מיליאן שצילמה עכשיו את אמה. וואו, תראי איזה דברים מהממים. זה יכול להיות גם קלמר וגם טי כיפור. תראי איך הכל עטוף מושלם. איזה מארז יום הולדת מהמם. זה מחברת שוקולד. הכנות ליום הולדת נמשכות. ותמשיכו להתעדכן כאן. אהובים שלי ואהובות שלי, מה קורה? אתם לא מבינים איזה חדשות משמחות אחרי כל כך הרבה זמן. בלי מפגשים, הולכת לעשות מפגש בראשון לציון, בעיר שכל כך קרובה לליבי, והולכת לעשות את המפגש בקניון עזריאלי ראשונים, ואני מצפה לראות כל אחד ואחת מכם במפגש. וזה לא סתם מפגש, משפחת הרסוב. אתם זוכרים שאני הראיתי לכם בסרטון הקודם את הספר מתכונים החדש, המסעדה של אמה, ספר המתכונים המתוקים של משפחת הרסוב, שמלא בכל המתכונים כל מיני סודות והפתעות שרק רק רק אם תקנו את הספר תוכלו לראות. אז המפגש הזה הולך להיות מפגש מיוחד, כי זה מפגש חתימות על הספרים שאני הולכת לעשות. מפגש ראשון לכבוד השקת הספר, הולכת לעשות את זה בסניף של צומת ספרים בקניון עזריאלי ראשונים, 25 למאי החודש, קניון עזריאלי ראשונים. זה יוצא יום רביעי בשעה 5 אחר הצהריים. אני מחכה לראות אתכם, לחבק אתכם, לחתום לכם ולהתרגש ביחד איתכם אחרי כל כך הרבה זמן. ועכשיו, אחרי החדשות המאוד מאוד מרגשות האלה, אני הולכת להביא עכשיו את שני הקטנטנים החבלנים מהגן. אני צריכה לקחת את מיילו לבדיקת רנטגן, משהו שקשור למערכת של האפוזן גרון. לפני כמה זמן שמנו לב שמיילו מתעורר המון המון במהלך הלילה, ישן שינה עמוקה ואז פתאום מתעורר מקושי נשימה כזה, משהו שבאמת מפריע לו לשינה רציפה. ג'וזף לקח אותו לרופא בעצם, תייעץ איתו עם רופא המשפחה שלו, והרופא המשפחה שלו אמר שיש איזושהי בעיה או חסימה במערכת הנשימה, ובשביל זה צריך לעשות בעצם צילום רנטגן ולבדוק את זה אצל מומחי אפוזן גרון. ואני הולכת עוד מעט עם מיילו ואני אעשה לו את הרנטגן. גם ריו הקטן היה אצל אחות של טיפת חלב, וחדשות הטובות היו שהוא מעלה במשקל, וגם אחרי האשפוז שהוא ירד הרבה במשקל, לא רק החזיר את המשקל שלו אלא גם העלה, אבל מבחינת הגובה קצת פחות, והוא נמצא באחוזונים מאוד מאוד נמוכים, וצריך לבדוק לו התפתחות. יש אולי חשש שהוא לא מתפתח באופן תקין וצריך לקחת אותו למומחה גדילה. אבל אני כרגיל אופטימית, משתדלת כמו תמיד שכמו החיים הכל יהיה בסדר והכל ייפתר בסופו של דבר. הנה, הגענו לעשות רנטגן גם למיילו, נכון? ריו קיבל הפניה עכשיו לעשות רנטגן לצילום כף היד. ברגע שבעצם מצלמים את כף היד יכולים לדעת את ההתפתחות של העצמות, האם הן תואמות את הגיל שלו. ומיילו הולכים לעשות לו צילום רנטגן פה למערכת הנשימה. אתה רוצה ללחוץ? הוא לוחץ. מה? בואי אני אביא לך מים. לקוס. איזה יד קטנה. אז אני חזרתי עם מיילו וריו מהמכון רנטגן ומהרופא. הקטן היא כבר מקולחי.
ויש פה אחות גדולה שביקשה לגזור לה את השיער. תבטיחי לי שאת לא עושה לי קצה. מה הבאתם? המספריים לציפורניים? נראה לך שזה יגזור את כל השיער שלך, רק קרה לך. מה? זה לריאו לא טוב לשיער שלו. אתה רוצה גם תספורת? תעשה לך קרי אופנתי. ברוכים הבאים לסלון היופי של אימא, מומחית מספר אחד בצבעים ותסרוקות. אז אל דאגה, את בידיים טובות. אתה לא מספר, אדוני הנכבד. אתה מסתכל. את לא חוששת? ברור שיש אימא. סך הכל יש לי ניסיון עשיר. זה מבחינת עם המספריים. אצלנו בסלון, בצל עצי הזית, עושים גם תספורות, מספרים פה גם חיות. טוב, עכשיו את מסורקת, אנחנו רוצים פה תספורת חדה, קצרה. איך האורך הזה? טוב לנו? אני פחות טובה מספר, ועם הישנים של ניסיון אצל ספרים, החליפה צבעים, תספורות. לשבת ישר, יש לי מספריים ביד. כן, היא מתחילה, לא לנשום. הנה זה קורה. ביי ביי שיער חמוד. אל תלחצי, אמא, זה רק קצת יותר קצר ממה שחשב. הנה אישור אחרון, שזה יהיה ישר ומדויק כמו פלס. אל תגידי כלום מחר בית ספר, ונראה אם הם יבחינו שאת הסתפרת. ואם הם יבחינו ולא תאהבי את זה, אז נדביק לך בחזרה את מה שגזרנו. לא! אמא, יש לך תספורת חדשה במיוחד? ליום הולדת שלי! בדיוק! איזה כיף! לפני שאני אעשה לאמא פן, אני תקבל טיפול של נסיכות יופי שיוצאות ממספרה אמיתי. אני אראה לכם את הערכות יצירה המושלמות של אמוש. יש לנו ערכות יצירה מהממות לילדות שאוהבות יופי ותסרוקות. אז אלה ערכת יצירה סקרנצ'יז שלנו, וגם מקבלים צ'ארמים נדירים של אמא, שלי ושל משפחת הרסו, שאתם יכולים לחבר לכל דבר, גם לגומיות שלכם. ויש עוד ערכת יצירה ליופי מאממת של הפפיונים של אמוש, עם כל הסרטים בעיצובים שלנו, כולל סרט נדיר של משפחת הרסו, וזה מגיע עם מלא אבני חן להדביק, ויצירה סופר קלה. ועוד מלא פפיונים חוץ מאל. מלא. יציר פפיונים. כל הערכות יצירה המושלמות האלה של אמא ועוד הרבה אחרות אתם יכולים לקנות בכל חנויות הצעצועים, בטויז אר אס, בפירת האדום, בכפר השעשועים, והן מהממות והן מתנה מושלמת ליום הולדת. הערכות שלי הן מתנה מושלמת ליום הולדת. אוי, הנה הסקרנצ'י המושלם. מחר בבוקר אני אכין אחד מאלה, ואז אם אתה עושה לי זה מחר בבוקר. בסדר. תראו את השיער של אמוש, הנסיכה. וואו, זה תספורת של ילדה גדולה. מה את אומרת? את אוהבת את התספרת החדשה שלך? אני חושבת שהיא עולמת אותך מאוד. נאחל לכם סוף שבוע נעים, חג שמח, ו... נשיקות! ביי ביי!